בשעות האחרונות של יום הזיכרון, כל שנה יש קולות של אנשים שאומרים שצריך להפריד ולהרחיק את יום הזיכרון מיום העצמאות, שהמעבר הוא מעבר חד מדי. אני הקשבתי אתמול לטקס בכותל, והדוברים הצדיקו את הקרבה בין הימים בטענה בדמייך חיי, כאשר אנחנו זוכרים את הנופלים ומצד שני מיד עוברים לתקומה, אז יש פה איזו הצדקה מסוימת להסתלקות אותם קדושים. בין השאר יש שם איזה קריאת שיר, לא יודע אם איזה סופר ישראלי שכתב את זה, המנחה קרא שיר, ובו הוא פונה לריבונו של עולם ואומר לו, בוא תגלה לנו את תחיית המתים, בוא תשיב את אותם אנשים. הייתכן שאתה מתעלם? הייתכן שאנשים צעירים נעלמו ואתה שותק? בכל פנייה לריבונו של עולם בטענה הזאת. ואני שומע את זה בהקשר של העצמת הכאב וההשתקעות בו ביום הזיכרון. אותם אנשים ששואלים את השאלה מדוע מחברים והמעבר חד מדי, הם בדרך כלל עסוקים מאוד בדמות, בכאב, בחלל הגדול שנוצר, בקושי להתמודדות, במשפחות שנהרסו. זה מה שהם מציגים. אז ממילא, כשאתה יוצא מנקודת פתיחה כזאת, ממוצא כזה, אז המעבר ליום העצמאות הוא מעבר קשה. מה אתה אומר לי? אני נשאר כלשונם יום הזיכרון כל השנה, כל החיים אני חי את יום הזיכרון. אז מה אתה עונה לי ביום העצמאות? הרב לאו היה פה לפני כמה שנים, כאשר היו פה משפחות שכולות. הוא אמר את המשפט הפשוט, המקום ינחם אתכם, והסביר שבאמת אין ביד אדם לנחם משפחה שכולה. החור והפער שנוצר, הכאב, אין. אל תדון אדם עד שתגיע למקומו. איך אתה יכול לבוא וטוב לך ואתה מנסה לחזק אדם אחר. אז יש שלומדים את זה, באמת אין נחמה. המקום ינחם אתכם, קרי אנחנו בידיים כבולות. אבל העומק של הדבר הוא, המקום ינחם אתכם, הכוונה היא התגלות השכינה. התגלות השכינה, לאדם יש בחירה לאיפה הוא לוקח את הכאב שלו. למה הוא מחבר את אותו כאב? האם הוא נשאר באופן הפרטי, במשפחה, הילדים שהסתלקו, ואז באמת לא נשאר אלא להישען על אבינו שבשמיים, קרי, אני נשאר עם הבור שלי. או המקום ינחם אתכם, הכוונה היא שכל העולם כולו הוא התגלות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתגלה באופנים שונים. גם בכאב הקדוש ברוך הוא מתגלה. ויש אפשרות לאדם, דווקא מתוך החוויה הקשה הזאת, למצוא נקודות שבחייו הרגילים הוא לא יכול להגיע אליהן. הוא יכול למצוא את קרבת השם בתוך הקושי. ובוודאי שהתגלות השם גדולה יותר בדברים ציבוריים. ככל שאנחנו תופסים את אותם קדושים שמתו על קידוש השם כאנשים שעזבו את הפרטיות שלהם, מסרו את נפשם למען רעיון גדול, לא רק למען זה שאנשים יחיו, למען אידיאל, למען כבוד השם, למען עם השם שחוזר למקומו ומקדש שם שמיים, אז ברור שבכאב הפרטי של אותה משפחה תמונה התגלות. הקדוש ברוך הוא מתגלה גם בסערה. אנחנו לקראת פרשת אחרי מות. יש פירוש של הרשב"ם, מפתיע בפשטותו,
על המילים בקרובה יקדש. רש"י מביא את מדרש חז"ל, מי הם אותם קרובים? אומר רש"י, אמר לו משה לאהרון, אהרון אחי, יודע הייתי שהתקדש הבית במיודעיו של מקום, והייתי סבור או בי או בך. עכשיו רואה אני שהם גדולים ממני וממך. קרובה יתקדש, הכוונה היא נדב ואביהו. אבל הרשב"ם מסביר אחרת. הדבר הזה אשר אני אומר לך, אומר משה רבנו לאהרון, להמשיך בעבודה, אל תתאבל ואל תבכה ואל תחדל מן העבודה, הוא אשר דיבר השם בקרובה יקדש. והכהנים הגדולים הקרובים אליי לשרתני אני רוצה להתקדש, ולא שיתחלל שמי ועבודתי. שכן אמר לי הקדוש ברוך הוא, הכהן הגדול מאחיו את ראשו לא יפרע, את בגדיו לא יפרום, ומן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוהיו. דהיינו, מי הם בקרובה יקדש? מי שממשיך. אהרון, וידום אהרון, השתיקה של אהרון, והיכולת שלו להמשיך בעבודת הקודש, זה קידוש השם. אהרון הכהן הוא סמל ודוגמה ליכולת של האדם הפרטי להתעלות על הקושי ולהבין שזה השליחות שלו עכשיו. איך הוא ממשיך בעבודת השם, כמובן באופן אחר. השתיקה של אהרון היא נתנה כבר טעם אחר לכל עבודת היום. השתיקה זה עבודה מתוך כאב, מתוך קדושה שהתגלתה, אבל זה עבודת השם. אהרון סלל דרך. זה מה שאומר הרשב"ם. לא רק באותם נופלים שמתו על קידוש השם, אלא באותם אנשים שיודעים איך לקחת את אותו גודל שבאמת היה, והגודל הזה זה התגלות שמו של הקדוש ברוך הוא. כאשר חייל מוסר את נפשו בבחירה למען הכלל, למען עם ישראל, הגם שהוא לא למד תורה, הכוח הזה למסירות נפש, אומר הרמב"ם במורה נבוכים, זה חלק מרוח הקודש. זו תופעה שהיא לא לפי השכל של האדם, לא לפי המודעות שלו. זה כוח פנימי שדוחף אותו לקרבת השם. שכן, כאשר אדם עוזב את חייו הפרטיים, כפי שהרמב"ם מורה לנו, לכל חייל, לשכוח את משפחתו, את אשתו, את ילדיו, הוא עכשיו כל כולו שקוע במשימה. היכולת הזאת היא יכולת להיכנס פנימה לתוך ההיכל, להיות כהן גדול כאהרון הכהן. יש לנו פסוק בקינת דוד על שאול ועל יונתן, שנחלקו המפרשים האם הוא חלק מהקינה או שהוא הקדמה לקינה. ויקונן דוד את הקינה הזאת על שאול ועל יונתן בנו, ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר, הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. הצבי ישראל זה ודאי כבר תחילת הקינה. מביא פה הרד"ק, ויאמר ללמד בני יהודה קשת, זה תחילת הקינה. אחרי ששאול ויונתן מתו, צריך עכשיו למלא את הפער, ללמד את בני יהודה קשת. יש מפרשים מכאן ואילך צריך ללמד בני יהודה קשת, כיוון שמתו בו שאול ויונתן. אומר הרד"ק, ויש לפרש, כי זה אינו מן הקינה, זה הקדמה לקינה. תחילת הקינה זה הצבי ישראל. אבל פירושו, קודם שהתחיל לקונן עליהם, אמר לאנשיו, אל תתייאשו מן הטובה, אל ירח לבבכם במות שאול ויונתן. כי קשת המלחמה ביד בני יהודה, ולהם היא הגבורה. דהיינו, דוד עומד בפני שבר גדול. שאול ויונתן מתו במלחמה, העם מתפזר כולו, פלישתים ניצחו. שבר בהנהגה, קושי גדול. מקדים דוד ואומר, הגבורה נשארה בידכם. אל תתייאשו ותאמרו, אם הלכה ההנהגה עם שאול ויונתן נפלו, איך אנחנו נמלא את מקומם? כל הכוח של יונתן ושאול זה מכוח שליחות הציבור. וכשהציבור נשאר, יש בידו את היכולת. זה הדרכה של דוד, ללמד בני יהודה קשת. אתם
עכשיו, כמו שאול ויונתן, בדיוק באותה דרגה. לא בגלל שהם נפטרו אנחנו צריכים למלא את החלל, אלא אותו כוח שנתן לשאול ויונתן בנו, קיים גם אצלכם. עכשיו צריך לגלות את זה רק. לפני הקינה, זה הקדמה לקינה. כך אומר לנו פה הרד"ק. גם ברמב"ן, בספרו על הלכות אבלות, שנקרא תורת האדם, הוא פותח בהתמודדות עם הייאוש. והנני אומר מה שבליבי, כי אחרי היות האדם מעוטד למות, מעת היותו ראוי לריפוד יצואיו בגיא צל מוות, למה יתגודד על מת ולנות ולבכות? כי החיים יודעים שימותו. שואל הרמב"ן עד כדי כך, שלכאורה הכל צפוי. מה הבכי הגדול? סוף אדם למיתה, סוף בהמה לשחיטה. משנה במסכת אבות, זה דבר פשוט. אז הוא מדבר על התשובה כי תולדת אדם לחיות לעולם, מן החטא הקדמוני, זאת אומרת בעצם האפשרות לחיות חיי נצח. ואומנם הסתכלתי והשכלתי, ואין בתורה השלמה איסור על האבל ומצווה על הנחמה, אלא לא אסרה תורה, רק ההתגודדות והכורחה. לא תרחיק הבכי ולא תתעב ההנחה. זאת אומרת התורה נותנת את ההגדרה המדויקת. מצד אחד ההלם והכאב חובט באדם, האדם פטור מן המצוות, עונן פטור מן המצוות. לא דורשים ממנו עכשיו להיות שכלתן כמו שאומר פה הרמב"ן ולומר סוף כל אדם למיתה. לא, האדם חווה את הקושי, חווה אותו. אבל הוא נדרש גם בזמן הענינות וגם בזמן האבלות לא להתגודד על מתים ולא לקרוח כרוכה לשרוט שריטות על הנפש. מדוע? כי בנים אתם להשם אלוקיכם. אומר הרמב"ן שם על התורה, גם האור החיים הקדוש, היות ואתם בנים להשם אלוקיכם ויש לכם חיי נצח, אל תגזימו. לא צריך לשרוט שריטה כאילו כל העולם כולו נחרב, אתה פורצע את עצמך. בסדר? אומר הרמב"ן, אין בעיה. הסתכלתי והשכלתי, אין בתורה שלמה איסור או מצווה על נחמה, אלא לא אסרה תורה רק התגודדות וכורחה. אבל מה כן? מי שימות טרם עת זמן הנקצב לרוב בני אדם, מעשה השם, וכן רואים ואהובים לו, להתאונן עליו ולהתאבל, וכן באובדן הבנים, רק שיהיה התאוננותם בדרך עבודת אלוהים על החטאים הגורמים להם הצער ההוא, ושובה מן הדואעים ולהתוודם על לא הודע להם, אך הייאוש וסבל האמיץ והלב החזק בעניין הזה הוא רע מוחלט. זאת אומרת, יש לנו פה את קו פרשת המים. מצד אחד, יש צער פרטי, זה נכון. אי אפשר לבוא לדבר רק על הכלל, כמו שפתחנו. ואמרנו שאנשים חווים את האובדן במישור הפרטי שלהם. אבל כאשר זה נהפך להתגודד על המתים, להתעסק רק בזה. יום הזיכרון נהפך ליום חור גדול, שחור גדול. שאין אפשרות לנחמה, אל תנחמו אותנו, המקום ינחם אתכם. תביעות כלפי ריבונו של עולם, זה כבר מגיע לאיסור הזה של שריטות לנפש, שלא תתגודדו, של העצמת האבל יותר מכפי שהוא. ומה חסר פה? חסר פה מה שאמרנו קודם, ההבנה שכל פרט כאשר הוא נופל למען הכלל, יש שם התגלות השם. יש שם התגלות השם. יש הזדמנות לפגוש את השם במובן הזה. יש דברים שכתב הרב סולובייצ'יק, הוא כתב את זה לאחר פטירת אשתו, גם כן חווה את זה בצורה קשה. הוא כותב כך, החוויה הדתית הטבעית נובעת מיופייה של הבריאה, מתחושות שגב והעוד. ההולך בדרכי העולם, מקשיב לשירת העשבים, מתמלא ברגשי אהבה ותואר. אך לא כך היא דרכה של החוויה הגילויית. קורא לזה חוויה גילויית, לעומת חוויה טבעית. האלוהים מתגלה לאדם גם בשעה שהוא נמצא ברשותו של גורל אכזר, נטול תקווה וחזון. היהדות קבעה מסמרים להלכה, כי גם בשעה שאדם מתנגש עם רוע גזירת השם הבלתי משתנה, שתפילותיו הנידחות שוות ותופחות על פניו, הוא צריך לראות את האלוקים, להתייחד עמו, על אף כובד המציאות הטרגית שהוא רובץ תחתיו.
האלוקים מתגלה מתוך הסבל והטרגי, כשהיחיד או הכלל נמצאים במיצר או במצוקה. כן, אין הם הדברים שעלינו להתרגל לפגוש את הקדוש ברוך הוא איך שהוא מתגלה. זה אופייה של הגאולה השלישית. שאין לנו פה אחד לאחד לפי מעשיהם של בני ישראל. יש לנו פה למען שמו באהבה. קדוש ברוך הוא גואל אותנו לפי התוכניות שלו, כפי מה שהוא בוחר להתגלות. ומה שמוטל עלינו זה להיפתח לדבר השם, ללכת בתמימות עמו, ולהכניס כל הזמן שם שמיים, גם למציאויות הקשות האלה, הרחוקות, שכפי שאותו משורר חיבר כביכול טרוניה כלפי הקדוש ברוך הוא. אנחנו גם יודעים שזה קשה, זה לא מידותיו של הקדוש ברוך הוא, אבל שכך בחר ריבונו של עולם להתגלות, וידום אהרון. בקרובי יקדש, כמו שמסביר הרשב"ם. עלינו, אנחנו הקרובים שצריכים לסחוב את זה למקום גדול. אני רוצה לסיים בדברים על יום העצמאות עצמו, שהוא ודאי, מי שמחפש את הכלל, בוודאי יכול להוות נחמה מסוימת. באמת יש הצדקה לקרב את הימים האלו זה ולזו. אומר הרב באגרות בצורה מוחלטת, כן, כפי שהרב דרור אמר את זה עוד לפני הקמת המדינה בכלל, התחלת דגאולה ודאי הולכת ומופיעה לפנינו. ולא מהיום התחילה ההופעה הזו, רק מאז התחיל הקץ המגולה להיגלות מאת אשר הרי ישראל החלו לעשות ענפים, ולשאת פרי לעם ישראל אשר קרבו לבוא, התחילה התחלת הזו. ועיני כל חודר ברוח דעת היו תמיד נשואות, כי יד השם הנוהגת כל מסיבות דורים תפלי פלאותיה, להביא את ההתחלה הזאת למעלה יותר רוממה. בעל מלחמות ומצמיח ישועות, ודאי כל דודי דופק, ואור השם אחד המנהל בחוכמתו, חסדו וקבורתו את גלגלי התולדה, כשם שהוא מנהל את הליכות כל צבאות עולמים וכל סדרי יקום כול. כן, יש פה ודאות גמורה, שמה שאנחנו רואים לעינינו שרויה בזה קדושה. ריבונו של עולם בחר להוביל את הגאולה בדרך הזו, ואנחנו רק הולכים משתפים פעולה, לפעול עם אל, ולא לכפור בטובה. כל מי שעוקב את סדרי היישוב מראשית צעדיו ועד עכשיו יכול לראות בחוש איך שמכל ירידה אשר סבלנו נצמחה אחר כך עלייה והתפתחות יותר גדולה. הרב כאן אני חושב מתכוון למאורעות תרפ"ט שהוא חווה, שהוא היה פה בארץ כאשר כל מנהיגי הציבור היו בחול, הוא עמד בתוקף על התביעה מהמנדט הבריטי לשמור ולהגן, וכמה שזה היה מזעזע, גם ממאורעות תרפ"ט צמחה ישועה. התביעה שלנו למדינה הלכה והתבססה כאשר ראו לעין כל מי הם אותם אנשים שמופקדים כביכול על שמירת הביטחון האישי שלנו, וגם שזה בא עם כאב ודם, נצמחת מזה ישועה. המשבר הגדול של תקופת המלחמה, אשר כל לב חרד לשקיעת יישובנו ותפילתנו המוחלטת, הנה ראינו עין בעין איך שמתוך המחשקים יצא לנו אור גדול. והיישוב המצומצם רחבו גבוליו, ובאה ארץ ישראל למדרגה יישובית שהיא עומדת בה עד היום. אני רוצה לסיים דווקא בדברים של הרב עובדיה יוסף, כאשר הוא דן בדיון ההלכתי האם לומר הלל ביום העצמאות, אז ההקדמה שלו היא חשובה. בפתח דבריי בבואי לדון בשאלת ברכת הלל ביום העצמאות, וכן בשאלת ברכת שהחיינו על עצם היום הזה, או יום ה' באייר מדי שנה בשנה, ברצוני להדגיש תחילה כי מדינת ישראל ועצמאות שלטון עם ישראל בארצנו הקדושה הינם בעלי חשיבות היסטורית ודתית מדרגה ראשונה. לאחר כ2000 שנות גלות לעמנו הנדכה והנרדף בארצות הנכר, זכינו לשוב לארצנו הקדושה תחת שלטון עצמאי במדינת ישראל. שלטון ישראל הוא שאפשר ומאפשר בעזרת השם יתברך לאחינו הפזורים בכל קצווי תבל לעלות לארצנו הקדושה, לבנות ולהיבנות בה ללא כל הגבלה. מי אלה כאב תעופנו כי עונים אל ארבותיהם, בניך מרחוק יבואו ובנותיך על צד תאמנה. הארץ מתפתחת בקצב מהיר ומשגשגת מבחינה כלכלית. 3 פעמים זכינו בעזרת השם יתברך לניצחונות נפלאים על אויבינו הזומים להכחידנו במלחמת הקוממיות, במבצע קדש ובמלחמת 6 הימים ראו כל אפסי הארץ את שועת השם, ובתלת האב החזקה לא אביד רחמנה ניסה בכדי, ולו חפץ השם לעמיתנו לא הראינו את כל אלו. וסימנה מילתאי
גם לקראת הבאות שעוד יוסיף השם ידו להראותנו את ידו וזרוע נטויה, אז יאמרו בגויים הגדיל השם לעשות עם אלו, היינו שמחים. מדינת ישראל כיום היא מרכז התורה בעולם כולו. מתוך רבבות אלפי ישראל תושבי המדינה כן ירבו וכן נפרצו, בצילה של מדינה יחסון כ-22,000 בחורים יקרים, שכידוע לכם היום זה 50 ומשהו אלף אנשים, מטובי בנינו העוסקים בתורה יומם ולילה בישיבות הקדושות בכל רחבי ישראל. ובנוחה יאמר שובה השם רבבות אלפי ישראל, מלמד שאין שכינה ששורה על ישראל לפחות משני רבבות על 2,000, ומהם יתד ומהם פינה, שעתידים הם להיות גדולי ישראל רואה וכו' וכו'. ואף אצל דלת העם והמונה אנו מוצאים אוזן קשבת ונפשם שוקקה וכמהה לשמוע תורה מפי גדולי ישראל. מתגשם לעינינו החזון הנפלא, הנה ימים באים נאום השם, והשלכתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. אמנם אין לכחד כי ישנם לדאבוננו צללים רבים המביאים על שמחתנו, אולם מעט אור דוחה הרבה מן החושך, עד שיפוח היום בביא צדקנו ונסו הצללים, ועלינו יזרח השם וכבודו עלינו.